IDP, מוצרי זיהוי אלקטרוניים בע"מ, מוצרי זיהוי, בקרה ותקשורת. שלום, בסרטון זה תוכלו לראות בקרת תאוצה המתאימה למגוון יישומים. זהו המודול הפנימי המכיל את חיישן התאוצה. החיישן מזהה תנועה בשלושה מישורים, תנועה מעלה ומטה, תנועה לצדדים ותנועה קדימה ואחורה. חיישן התאוצה יכול להתחבר גם בצורה חיצונית לבקר, כפי שניתן לראות בתמונה. ניתן להשתמש בבקר למגוון יישומים שונים, כמו התראה על תנועת כלי רכב, התראה על תנועת ציוד יקר ערך, ואף ניתן לשלב אותו במערכות אוטומציה שונות לביצוע בקרת תהליכים. הבקר המודולרי הזה ניתן להרכבה ולהתאמה בהתאם לדרישת הלקוח. הבקר יכול להכיל עוד מגוון חיישנים, כמו חיישן טמפרטורה, לחות או תאורה, ולתקשר עם מערכות שונות באמצעות תקשורת האינטרנט או הסלולר. לפרטים נוספים, הצעות מחיר והזמנות, צרו איתנו קשר עוד היום בטלפון 03-561-7395 או כתבו לנו למייל sales@idp.co.il.